שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי לסקירה השבועית. היום יום ראשון, השמיני לשלישי 2015, וכהרגלנו מדי שבוע, אני מנתח את המדדים מישראל ומחול. במהלך חג הפורים נכנס רובוט המדדים לשורט על מדד ה-S&P 500, ולכן אני רוצה לעבור תחילה לרובוט המדדים. על המסך אתם רואים את ששת המדדים שמשתתפים בשירות האיתותים החינמי למדדים ותעודות סל, כאשר השלישייה הראשונה הם המדדים מחול, נאסדק 100, S&P 500 והדאקס הגרמני. בחלק התחתון, השלישייה מישראל, מדד תל אביב 25, מדד הבנקים ומדד תל אביב 75. אפשר לראות שלכל מדד יש רובוט משלו, אני מכנה את זה הלב של הרובוט, וכמו שלכל אחד יש לב שפועם בקצב שונה, כך לכל מדד יש את הקצב שלו. זאת אומרת, רובוט של מדד הדאקס הגרמני לא בהכרח יתאים למדד ה-S&P 500 וההפך. אפשר לראות שמדד ה-S&P 500 נתן איתות לשורט ביום חמישי, מהלך חג הפורים, כאשר הבורסה שלנו סגורה, וביום שישי כמובן אין מסחר אצלנו, לכן זוהי דוגמה מצוינת מדוע אסור לנו לרכוש מניות דואליות שנקבעות בחול, כדוגמת מניית טבע. תארו לכם שאנחנו היינו בלונג על מדד ה-S&P 500 דרך תעודת סל מישראל. מה היה קורה אז? היינו צריכים להפוך פוזיציה ביום חמישי ולא יכולנו להפוך פוזיציה. כך שהדרך היחידה לסגור את הפוזיציה ולעבור לשורט יכלה להתבצע היום, כאשר תעודת הסל כבר עולה כ-5%. כך שבמקום להרוויח 5% אנחנו היינו מפסידים 5%. אני רוצה להגדיל את הגרף של ה-S&P 500 כדי שנוכל לראות את כולו. אז מה שאנחנו יכולים לראות, אנחנו יכולים לראות שכאן יש לנו חצייה איתות לשורט יום חמישי, כאשר הסטופ לוס כמו שאנחנו רואים די קרוב לנקודת הכניסה של השורט. אם אני רוצה לראות איך עומד הסטופ לוס, אני פשוט אפתח את הקומנטרי ונוכל לראות בצורה מאוד ברורה שהטרנד כרגע על פי הרובוט הוא דובי, הוא שלילי. נקודת הכניסה האחרונה לשורט הייתה ברמת 2101 הנקודות, כאשר הסטופלוס עומד כעת על 2108. אז יש לנו פה סיטואציה שמחייבת למעשה ליצור כלל חדש תוך כדי תנועה לשירות האיתותים על מדדים ותעודות צהל, ולפיו מעטה ואילך אני כן אתן לכם איתות על כל מדד מארצות הברית, אבל האיתות הזה יהיה על המדד עצמו ולא דרך תעודת סל, כך שכל מי שיש לו חשבון מסחר בארצות הברית יוכל לפעול בחשבון הזה אם דרך תעודות סל מתאימות מארצות הברית או דרך חוזה עתידי. לגבי המדדים ישראל אין כרגע איזשהו שינוי, אבל אני אשקול להוסיף עוד מדד אחד, את מדד הנדלן, לרובוט המדדים, כך שיהיה לנו מבחר קצת יותר גדול ממה שיש לנו כעת על ישראל. אם אתם מעוניינים לפתוח חשבון למסחר על מניות מארצות הברית והשפה או הטכנולוגיה היא זאת שמפחידה אתכם ומונעת ממכם למעשה לסחור בארצות הברית, אז יש לי פתרון נהדר עבורכם ובעברית. שלחו אליי לכתובת שמופיעה כרגע על המסך את הפרטים שלכם כולל מספר טלפון, ואני אדאג שיחזרו אליכם עם פרטים כיצד ניתן להשקיע בחול ובקלות. לגבי המדדים מישראל ניתן לראות שאין כל שינוי, אנחנו ממשיכים להחזיק בתעודת סל לונג על מדד תל אביב 75, כבר חודש ימים במדויק, האיתות ניתן כמו שאנחנו רואים בשמיני לפברואר 2015, אנחנו היום בשמיני למרץ וממשיכים להחזיק בתעודה, התעודה הזאת הניבה לנו 16% רווח, ואם אנחנו מתייחסים לכך שמדובר במדד ולא במניית יתר, הרי זה פשוט רווח מדהים. לא יכולתי לקבל אותו כמובן ללא עזרה מרובוט המדדים. בנוסף אנחנו מחזיקים גם בתעודת הסל קסם על מדד הבנקים, שכרגע נע סביב מחיר הכניסה שלו. כאן נכנסנו ללונג, אנחנו רואים שהמדד נמצא מאוד מאוד קרוב לכניסה שלו. התעודה הזאת לא הניבה לנו רווח, ויש בהחלט סיכוי שאם המדד ימשיך לרדת, אנחנו נצא בסטופ לו. זאת אומרת, אנחנו לא נהפוך פוזיציה, אלא נסגור פוזיציה והמדד יעבור לניטרלי. היות וכפי שאני רואה כאן, ייקח לו זמן עד שהוא יעבור למצב של שורט. אם אני רוצה לראות איפה נמצא כרגע הסטופלוס במדד הבנקים, אני אפתח שוב את הקומנטרי, ונוכל לראות שהסטופלוס ללונג נמצא כרגע
ב-1,234 נקודות. לגבי מדד תל אביב 75, הוא נמצא כרגע באזור 859 הנקודות. אלא אם כן כמובן הוא יעבור לפוזיציה של שורט. זאת ההזדמנות להזכיר לכם ששירות האיתותים למדדים ותעודות צהל הוא בחינם לגמרי. כל מה שצריך לעשות הוא להירשם בכתובת שמופיעה כעת על המסך. אוקיי, סיימנו עם רובוט המדדים, בואו נעבור לניתוח על מדד תל אביב 25. מדד תל אביב 25 עצר את התנופה של חודש פברואר, כאשר הוא הגיע לאזור היעד, אותו סימנתי כיעד של המדד שנובע ממבנה המחירים, אזור 1530, אמרתי שבאזור הזה יחס הסיכוי סיכון מתהפך, אפשר לראות שבמשך ארבעת ימי המסחר האחרונים הוא מבצע כאן דשדוש רוחבי סביב אזור 1530. אם אנחנו מסתכלים על מתזמת הכסף, אפשר לראות שעדיין לא נכנסו כל הכספים שיצאו במהלך החודשיים האחרונים, מכיוון שהמגמה במדד תל אביב 25 היא מגמת עלייה מובהקת מבחינת הגרף, הייתי אמור לראות שמתזמת הכסף נמצא כעת גבוה יותר מעשה הקודם שלו, וזה מה שאנחנו לא רואים. לכן זאת לא מגמת עלייה קלאסית, זאת אומנם מגמת עלייה, אבל עם חולשה מתחת לפני השטח. יותר מאוחר אנחנו נראה את מדד הדאקס הגרמני, שם אנחנו רואים מדד בתצורה של מגמת עלייה קלאסית. זאת אומרת, גם הגרף וגם מתזמת הכסף נראים בדיוק אותו דבר, ולמעשה מחזקים את מגמת העלייה. כרגע במדד תל אביב 25, מתחת לפני השטח, אין לי את זה. מבחינה טכנית, הדבר הטוב ביותר שמדד תל אביב 25 צריך לעשות, זה לרדת לאזור 1498-1500 הנקודות, רמת השיא הקודם, לשחרר כאן לחץ, לתת למתזמת הכסף לשפר מצב, ורק אחרי זה להמשיך צפונה. המשך צפונה במצב הנוכחי הוא די בעייתי. אם נסתכל על מדד תל אביב 25 ביחד עם כלי ה-CTP, נוכל לראות שהמדד נמצא קרוב מאוד למצב של קניות יתר, זהו מתנת ה-OBOS, Overbought, Oversold, קניות יתר, מחירות יתר, מצביע על מצבי קיצון במדד, כאשר נמצא קרוב לקווים האדומים, הוא מצביע על היפוך אפשרי כלפי מטה, והפוך כאשר הוא נמצא בקווים הירוקים, הוא מצביע על היפוך כלפי מעלה. יכולנו לראות את זה בצורה טובה מאוד באזורים האלה, כאשר הוא הגיע למצב של אוברבוט, קניות יתר, ראינו היפוך כלפי מטה, וכאשר הוא הגיע לקווים הירוקים, לאוברסולט, ראינו היפוך כלפי מעלה. לכן זאת הסיבה מדוע אני חושב שמבחינה טכנית המדד צריך להתקפל כלפי מטה, לשחרר כאן לחץ בד בבד עם תיקון מתזמת הכסף, ולאחר מכן יוכל להמשיך ללא כל בעיה גם לרמות הרבה יותר גבוהות. בואו נעבור למדד הבנקים. מדד הבנקים נמצא בלונג לפי רובוט המדדים, אנחנו מחזיקים את תעודת הסל קסם בנקים, אפשר לראות שרמת התמיכה החשובה שלו היא הרמה שבה הוא נמצא ממש כעת, רמת 1,259 נקודות, ומתחתיה יש לנו את רמת הביניים, רמת 1,238 נקודות. סביר להניח שירידה מתחת לרמת 1,238 נקודות תעלה את הסבירות שהמדד הולך לבדוק שוב את אזור ה-1,200 הנקודות. אם אנחנו מסתכלים על מעצמת הכסף, אפשר לראות שסך הכל הוא נראה יותר טוב ממה שנראה מדד תל אביב 25. אפשר להגיד שהוא תואם למה שאנחנו רואים על גרף המחירים, כך שאם בסופו של דבר תגיע תנועה כלפי מעלה, אני מניח שאנחנו נראה את זה גם על מתזמת הכסף. אם אני מסתכל על מתנד ה-OBOS, Overbought, Oversold, אני רואה שאין פה איזשהו לחץ, לא מלמעלה ולא מלמטה, כפי שהיה באזור הזה שממנו הגיעה התנועה כלפי מעלה, או האזור שכאן שממנו הגיעה התנועה כלפי מטה. מה זה אומר? זה אומר שהמדד יכול להמשיך לדשדש, לעלות, לרדת, אין לנו כרגע איזשהו מצב קיצון. בואו נעבור למדד תל אביב 75. במדד תל אביב 75 אפשר לראות טוב מאוד שהוא נמצא כבר במצב של קניות יתר. זה סביר שזה מה שיקרה, הרי סך הכל אנחנו יושבים על התעודה הזאת כבר חודש ימים, ובמשך חודש ימים התעודה הזאת רק עולה. ואם היא כבר עושה תיקונים, אז היא עושה תיקונים יומיים לא גדולים במיוחד. כך שבמשך חודש ימים המתנד הזה עבר במצב של אוברסולד, מכירות יתר, מה שהביא את המדד לעלות כלפי מעלה עד למצב של קניות יתר,
מה שמן הסתם יביא את המדד לבצע תיקון כלפי מטה. מזרמת הכסף פה נראה גרוע ביותר. אמרתי לכם כבר, רובוט המדדים בא להשלים אותי במקומות שבהן אני בכלל לא הייתי נכנס. כדוגמת מדד תל אביב 75, מבחינה טכנית לא הייתי נכנס אליו, ומי שהכניס אותי זה היה למעשה רובוט המדדים, ובזכותו אנחנו ברווח של כ-16%. רמת התמיכה הקרובה, אזור 870 הנקודות. בואו נעבור למדדי חול ונפתח עם מדד הדאקס הגרמני. זהו מדד הדאקס הגרמני, המדד הטוב ביותר בין כל המדדים שאני סוקר אותם. אפשר לראות כאן מגמת עלייה קלאסית מובהקת, אין מבחינת מזרמת הכסף שנראה מצוין, מראה כל הזמן כניסה של כספים, ואין מבחינת גרף המחירים שהמדד הזה לא עוצר לרגע לעשות איזשהו תיקון נורמלי. תסתכלו איך נראה מתנד ה-OBOS. אני לא זוכר מתי מדד הדאקס הגרמני הגיע למצב קיצון שכזה. אם נסתכל אחורנית, אפשר לראות שהפעם האחרונה שהמדד הזה הגיע לאזור שבין הקווים האדומים וסימן על מצב של אוברבוט היה ביוני 2014, ולאחר מכן הגיע פה איזשהו תיקון ששחרר פה את הלחץ, אפילו הוריד את המדד למצב של מחירות יותר. לכן סביר מאוד להניח שבאזור הזה קשה למדד לנשום. האוויר כאן הוא מאוד מאוד דליל, וכמו שאנחנו רואים הוא ממשיך לעלות ואף קובע שיאים חדשים, אבל אני מניח שמהר מאוד אנחנו נראה את המדד חוזר על עקבותיו ומשחרר פה את הלחץ. ומבחינתי לחזור על עקבותיו, קודם כל אזור 11,000 הנקודות. אם נסתכל אנחנו נראה שיש לנו פה קו מגמה עולה, קו שלמעשה מהווה קו תמיכה, המדד כל הזמן מגיע עד אליו ומכאן חוזר לעלות. לכן השבירה של הקו הזה יכולה להוות איתות ראשון לשינוי במגמה המיידית, ואני מדבר פה על אזור 11,450 הנקודות. סך הכל המדד הזה נראה מצוין. מי שלא התחבר למדד הזה, אין טעם לעשות זאת בשלב הזה. אני יודע, אמרתי את זה גם בסקירה הקודמת, ובינתיים המדד עלה ב-500 נקודות, אבל לא שווה לעשות זאת כשהמדד נמצא במצב של קיצון, במצב של קניות יתר. מוטב לחכות שהמדד יעשה תיקון, ירד מספר ימים, ולאחר מכן להתחבר למדד הזה בלונג. בואו נעבור למדד ה-S&P 500. מדד ה-S&P 500 בניגוד למדד הדאקס הגרמני לא נראה טוב מבחינת מעצמת הכסף שלו. למעשה הוא מתנהג בצורה הזאת עם סטייה שלילית כבר כ-3 חודשים. אפשר לראות זאת בצורה מצוינת באזור הזה. יש לנו פה שני שיאים עולים, אפשר לסמן אותם בצורה הזאת. ואילו על מעצמת הכסף אפשר לראות שיש לנו שני שיאים יורדים, סטייה שלילית מובהקת. לא פלא שהמדד הזה לא מצליח להתרומם לעומת מדד הדאקס הגרמני שרק עולה כל הזמן. אם אנחנו מסתכלים על מתנד ה-OBOS, אפשר לראות שגם הוא נמצא במצב של קניות יתר. לכן הירידה בימים האחרונים היא טבעית, אין בגלל הלחץ שהיה פה ואין בגלל מה שאנחנו רואים מתחת לפני השטח, שאין זרימה של כספים, אין משהו שיניע את גלגלי ה-S&P 500 צפונה. רמת התמיכה הנוכחית נמצאת באזור שכאן, אנחנו רואים שמדד ה-S&P 500 נגע ביום שישי בנקודה הזאת, כך שיש אפשרות שנראה איזשהו תיקון קל כלפי מעלה כבר מחר לפנות בוקר עם פתיחת המסחר בחוזים העתידיים. כרגע, כמו שאמרתי לכם, אם אתם חושבים להשקיע במדד מחול, זה לא המדד. המדד הכי טוב להשקעה בחול כרגע, מבחינה טכנית כמובן, הוא מדד הדאקס הגרמני, ושם כמובן צריך להמתין לאיזשהו תיקון יורד. בואו נסתכל על מדד ג'קבר. זהו גרף שעה של מדד ג'קבר, ואפשר לראות שגם המסגרת התוך יומית, מדד ג'קבר הגיע לרמת התמיכה, נעצר ברמת התמיכה 1658 הנקודות, ומתנד ה-OBOS מראה על מצב של מכירות יתר, קרי יש בהחלט מצב שעם פתיחת החוזים מחר בבוקר אנחנו נראה היפוך כלפי מעלה. מדד ג'קבר כמובן מורכב מחוזים עתידיים, לכן הוא גם פעיל בשעות שהחוזים העתידיים פעילים, קרי ממחר לפנות בוקר ועד יום שישי בחצות. מה שאנחנו רואים, מדד ג'קבר נמצא בתוך תעלת מחירים עולה, כאשר הקו התחתון שלו משמש כתמיכה והקו העליון
משמש כהתנגדות, לכן שבירה של הקו התחתון של התעלה מן הסתם תסמן לנו על המשך ירידות במדדים המובילים, ובעיקר יש לנו פה השפעה חזקה מאוד של מדד הדאקס הגרמני, כי גם מדד ג'קבר קבע שיאים חדשים, אזור 1680 הנקודות, זהו השיא האחרון, אותו קבע המדד, ואליו הוא הגיע גם ביום שישי האחרון. התמיכה שנובעת מהקו התחתון של התעלה נמצאת כרגע סביב אזור 1647 הנקודות. כלפי מעלה, רמת 1680 הנקודות היא רמת שיא כל הזמנים, עלייה של המדד מעל הרמה הזאת, בסך הכל תמשיך את המגמה העולה כפי שהיא מתאפיינת מאז תחילת השנה. אני מציע לכם לעקוב אחר תנועת מדד ג'קבר בתוך היום, במהלך היום, בלילה, בבוקר, דרך הכתובת שמופיע כעת על המסך, ולמעשה להבין מתי מתחיל התיקון הטכני במדדי חול. עד כאן להיום, אני ג'קי ברוך, תודה רבה שהצטרפתם אליי, נתראה בסקירה הבאה.